כולנו מכירים את המונח להיות במקום הנכון בזמן הנכון. שמענו על מישהו שהצליח בגדול, קנה מגרש במחיר מציאה או השקיע במניה שקפצה לשמיים. לנו בדרך כלל נוח להאמין שפשוט היה לו מזל. אתם יודעים, רוב האנשים היו במקום הנכון בזמן הנכון עשרות פעמים, אלא שהם פשוט לא ראו את ההזדמנות. וגם אם ראו, כנראה שחששו להסתכן, או אולי לא האמינו שגם הם יכולים. זאת הסיבה שהם בדרך כלל מספרים סיפורי הצלחה של אחרים, ולא הופכים להיות המצליחים בעצמם. אני עומד להציג בפניכם מודל עסקי שישים אתכם פעם נוספת במקום הנכון בזמן הנכון, ואני מאוד מקווה שתראו את מה שאני ראיתי. אומרים שהראש עובד כמו מצנח, הוא במיטבו כשהוא פתוח. לכן אני ממליץ לכם בחום להישאר עם הראש פתוח, כי הנתונים שתשמעו הם בהחלט יוצאים מן הכלל. ייתכן שבשלב כזה או אחר תחשבו שאתם יודעים במה מדובר, תאמינו לי, זה הרבה יותר גדול. תראו את הסרטון עד סופו ולא תצטערו. אנחנו אמנם לא מכירים באופן אישי, ובכל זאת אני מרשה לעצמי להניח שלא הייתם מתנגדים להכנסה נוספת, או אולי לפנות לעצמכם זמן לעיסוקים החביבים עליכם. הסטטיסטיקה מראה ש-75% מהאנשים המשוחררים מבעיות כלכליות הם בעלי עסק עצמאי. לשאר יש כישרון מיוחד, סופרים, שחקנים או ספורטאים מצליחים. כך שגם אם אתם כמוני לא ניחנתם בכישרון כזה, כנראה שהדרך שלכם לחיים טובים יותר מבחינה כלכלית חייבת לעבוד דרך עסק משלכם. השאלה נשאלת היא, מהם הדברים שיגרמו לעסק להצליח? קודם כל זה אנחנו, היזמים והמנהלים. ברגע שהחלטנו להקים עסק משלנו, אנחנו חייבים להיות מומחים בהרבה תחומים. אנחנו הופכים להיות מנהלי השיווק, אנשי המחירות, אחראים על יחסי אנוש, כלכלנים ולפעמים גם אנשי הסבלות והניקיון. אנחנו הכל בעסק. אם לא נפגין כישרון בכל התחומים, זה פשוט לא יעבוד. אין מי שילמד אותנו איך לעשות את זה נכון. כי מי שכבר יודע והצליח בתחום, ממש לא רוצה לראות אותנו כמתחרים שלו. אבל גם אם נניח שאנחנו מוכשרים מאוד והחלק שלנו במשוואה מתנהל באופן מושלם, זה עדיין לא מבטיח את הצלחת העסק. יש משמעות עצומה לרכב העסקי עליו בחרנו לנסוע. אם תיתנו למנהל מעולה להריץ מפעל חדשני ביותר לייצור תקליטים, האם זה יצליח? בוודאי שלא. כי הרכב העסקי הזה לא יכול להוביל לשום מקום. לא חשוב עד כמה כישרוני יהיה המנהל, המוצר לא אטרקטיבי, אין לו שוק ואין לו עתיד. שני דברים אם כן חייבים להתקיים כדי שעסק יצליח. האחד, שיטת עבודה ברורה ומצליחה, שהוכיחה את עצמה ותאפשר לכל מנהל רגיל להגיע להצלחה בלתי רגילה. והשני, מוצר אטרקטיבי וייחודי עם ביקוש רחב, ואני רוצה להראות לכם אחד כזה, מוצר מהפכני שללא ספק יהיה בכל בית בתוך 5 שנים.